אותו יהודי יקר, תשמע, יש לנו אבא שבשמיים. אבא נותן לנו הכל. נותן לנו חיים, בריאות, ראייה, שמיעה, הכל. לא מגיע להגיד לו תודה? לא מגיע להחזיר לו קצת כבוד, משהו? אנחנו באים לפני הקדוש ברוך הוא בראש השנה ומבקשים, מבקשים חיים, מבקשים בריאות, מבקשים פרנסה, מבקשים הכל. תארו לכם שאתם הייתם עבידים והיה לכם עובד שקיבלתם לעבודה וסיכמתם איתו סכום שהוא יקבל לפרנסתו. הוא חשמלאי במקצועות, הם נותנים לו תיק, נותנים לו מברג, נותנים לו טסטר, נותנים לו איזולירבן ועוד כמה דברים, ואומרים לו צא לעבודה. והבן אדם מחפף, לא בא בזמן, לא הולך ללקוחות, לא בשבועיים. בקיצור, רק לקחת מזוודה, לקחת כלים, ומדי פעם שואל, יש עבודה? כן, תלך לכתוב את פלוינט אלמון, מבררים, הוא הלך, לא הלך בכלל, לא בא, לא שום דבר, לא ראו אותו, אף אחד לא ראו אותו בכלל, עם התיק, לא עם הארגז, ואפילו עם הטסטר לא השתמש. עוברת שנה, בא מבקש, מה, אני צריך, אתה יודע, עלה, עברה שנה, תן משהו, תוספת, אמנם המשק במצב קשה, אבל אני עוד יותר קשה, תעשה משהו. מישהו עוד יחזיק אותו בכלל? הבעל הבית חיכה שנה רק שהוא יגיע לבקש וששיקח לו את התיק. והוא עוד בחוצפתו, בבקש עלה. אתה לא מתבייש? שנה אני מחפש איפה אתה, אתה עולה לי בפלאפון, כן, אני בדרך, נתקעתי, חזרתי, חזרתי, הלכתי. אנחנו קיבלנו עסקה מהקדוש ברוך הוא, נתנו לנו שנה לעבוד את השם. נתנו לנו שנה, נתנו לנו תיק, נתנו לנו חיים, בריאות, נתנו לנו את כל הכלים. כל הכלים לעבור את השנה. והקדוש ברוך הוא מחכה. נו, פלוני עשה את מה שצריך. הלך, התפלל, למד, עשה משהו. מצוות, מברך, הכל. מה שביקשתי ממנו, עושה או לא עושה? לא. לא רק שלא עושה. בא בראש השנה, ואומר, רובינו מלכנו! המצב קשה, תן עוד שנה, תן עוד שנה, טוב שהגעת, אני מתכוון לקחת לך הכל. בן אדם בא, לא מתבייש, שנה לא עשית כלום, אתה עוד בא לבקש עוד. עכשיו זה לא שנה ראשונה, זה גם לא שנתיים, זה כמה שנים, שקלה עשרות שנים, בכל שנה, לא, בלי פחד, באים בראש השנה, בגדי לבן, יש להם בדיחות מיוחדות לראש השנה, מהג'דעים, נכנסים, מתפללים, אפילו מבקשים להיות חזנים, רוצים להגיד גם קצת כל נדרה, הם יזכו את כל הקהל. איפה הם? מאיפה מה שהקדוש ברוך הוא מבקש? אבל הקדוש ברוך הוא ממתין לכל אחד, ממתין, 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 אבל בסוף גובה.